שלום לכולם, קוראים לי נועם שנטל, אני איש סגל במחלקה למדעי המחשב, באוניברסיטה הפתוחה. רציתי לספר לכם על פרויקט שאני עושה בתשעה חודשים האחרונים, יחד עם שתי קולגות באוניברסיטה בן גוריון, תומר הרץ ואנג'ל פורגדו, שהמטרה שלו ולהגדיל את נפח הבדיקות של קורונה. אז הכותרת של ההרצאה זה מחט בערימת שחת, שיטות חישוביות להגדלת מספר הבדיקות בקורונה. אז כמו שאתם יודעים, הקורונה הוא נגיף שתוקף את דרכי הנשימה, והבדיקה הסטנדרטית לקורונה, לוקחים מין מטוש כזה, מכניסים אותו לדרכי הנשימה, אוספים חומר ואז מוציאים את זה ושמים במבחינה עם איזשהו מדיום ששומר על החומר. את זה מכניסים לתוך קופסה ולעוד קופסה ובמין נעלי בטיחות כאלה מאוד מאוד מחמירים, מעבירים את זה בקירור למעבדה, שם מתבצעת הבדיקה. בבדיקה בעצם יש שני שלבים. השלב הראשון זו הפקה של החומר הגנטי של הווירוס, שזה RNA במקרה הזה. אחרי שעושים את זה, כדי לבצע את הזיהוי, אז מגבירים את, כאילו משכפלים בעצם, באיזשהו תהליך שנקרא PCR, Polymerase Chain Reaction, את החומר הגנטי הזה, לכדי כמות כזו שאפשר יהיה לזכות אותה. אוקיי, אז לכאורה מדובר בתהליך די פשוט וסטנדרטי. והבדיקות והבעיות צצות בעצם זה שמדובר בנפח מאוד גדול של בדיקות. אוקיי, אז במה נמצא הבעיה? אז הבעיה היא בכך שכיום, בעצם לאורך די הרבה זמן, מי שנבדק אלה אנשים שאין להם תסמינים. מאידך, לחלק, אנחנו יודעים היום, שחלק מאוד משמעותי מהחולים אין להם סימפטומים. זאת אומרת, אדם יכול להסתובב בינינו, מבלי לדעת שהוא חולה, ולהפיץ את המחלה. ולפגוע, כתוצאה מזה, לפגוע באחרים, ולהדביק כמות נרחבת מהאוכלוסייה. ובעצם, אחד הרעיונות של לעצור את ההתפשטות של המגיפה, ואחר כך למנוע התפרצויות לאורך זמן, זה להגדיל מאוד את מספר הבדיקות, כך שיכללו אוכלוסייה לא סימפטומטית. אבל הבעיה היא שהיקף בדיקות גדול מטיל עומס בלתי נסבל על המעבדות, ואת כוח אדם פשוט קורס. אולי לא בתקופות שבהם יש שאחוז הנשאות הוא מאוד מאוד נמוך, אבל כשיש התפרצויות, המעבדות פשוט בקריסה מוחלטת. מעבר לזה, כדי לבצע את הבדיקות צריך להשתמש בחומרים שהם משמשים, בריאגנטים האלה שהם שומעים עליהם כל הזמן, שמשמשים להפקה של ה-RNA ול-PCR, ומה לעשות שהחומרים האלה נמצאים בחוסר בעולם. אז אחת השאלות הבסיסיות, היא איך אפשר מצד אחד להגדיל בצורה מאוד משמעותית את מספר הבדיקות, כדי לאפשר את מה שאמרתי, לאפשר בדיקה רחבת אפקט, היקף שתוכל לתת לכולנו ללכת למקומות העבודה שלנו, ולילדים ללכת לבית ספר וכו' וכו', ולסטודנטים ללכת לאוניברסיטה. ומצד שני, לא להגדיל מאוד את היקף, נקרא לזה, התשתית במעבדות. כי אין כסף ואין מקום. זאת אומרת, אם למעבדה יש שלושה חדרים, אז לא יהיו לה פתאום 30, אוקיי? זאת אומרת, איך אפשר להשתמש באינפרסטרקציה, בתשתית קיימת, בשביל לעשות, בשביל להגדיל, ועדיין להגדיל בצורה משמעותית כמות הבדיקות. זאת כאילו הבעיה שאנחנו רוצים לפתור. אז בסדר.
אוקיי, אז הגישה הנאיבית לעשות את זה, כמו שאמרנו, אם יש לי חדר אחד של מעבדה, אז אני אקנה עוד 10 חדרים ואני אעשה את זה. זאת אומרת, אז נחשוב על זה ככה, בקריקטורה הזאת יש 9 אנשים, אז השיטה הנאיבית לעשות, לבדוק אותם, היא לעבור כל אחד ולבדוק אותו. אז תשימו לב שגם בתרחישים החמורים ביותר, לפני כמה חודשים, אחוז הנשאים באוכלוסייה היה 15%. Okay, זאת אומרת, על כל 100 בדיקות, רק 15 בממוצע הן חיוביות. זאת אומרת, רוב הבדיקות האלה בעצם נעשות לשווא. זאת אומרת, רוב הבדיקות בסופו של דבר הן שליליות. השאלה היא איך אפשר לנצל את העובדה הזאת, לנצל את העובדה שמדובר, למצוא את אותם נשאים שקול למצוא מחט ברמה של שחר, בשביל לייעל מאוד את התהליך תהליך הבדיקה. אוקיי, אז בעצם רעיונות כאלה היו קיימים כבר במלחמת העולם השנייה, שהצבא האמריקאי ניסה לסרוק את המתגייסים שלו למחלת האגבת. אז מה שהוא עשה, אם אני שוב עושה באנלוגיה לתשעת האנשים האלה בקריקטורה, הוא לקח את תשעת האנשים וחילק אותם לשלוש קבוצות נפרדות, אוקיי, ואז הוא אסף בדיקות מכל אחת מהקבוצות, שם אותם במבחנה אחת ומדד אותם. בדוגמה הזו, השלישייה הזו יצאה שלילית, אני יכול להגיד, כל השלושת האנשים האלה, הם אינם נשאים להגבת לצורך העניין, אוקיי? וכך גם קרה בקבוצה השנייה, והקבוצה השלישית הייתה חיובית. אז מה שעשו, זה הלכו ובדקו, הסתכלו על הקבוצה השלישית הזו, ו... בחנו את כל אחד מהאנשים האלה בנפרד. אז בסך הכל, במקום 9 בדיקות, כמו בגישה הנאיבית, כאן נעשו 6 בדיקות. 3 בשלב הראשון, שמופיע כאן, ועוד 3 בשלב השני. אז יכולים עכשיו, במקום על 9 אנשים, לחשוב על מיליון אנשים, ולהבין שמדובר בבעיה. אוקיי? יש כאן בעצם שתי בעיות בסיסיות. תחשבו על מעבדה, שצריכה לטפל בהמון דגימות בו זמנית. אז כדי לבצע תהליך כזה, היא צריכה, מכיוון שיש פה שני שלבים, היא צריכה לשמור את כל הדגימות מהשלב הראשון לשלב השני כדי לדעת למי לחזור. זו בעיה לוגיסטית מאוד קשה. בעיה השנייה היא שהזמן עד שבן אדם מקבל תשובה הוא מוכפל. כלומר, כל האנשים, בטח כאשר הוא מופיע במאגד או בפול שנמצא חיובי. זאת אומרת, כל האנשים האלה אפשר היה להגיד שהם שלילים כבר אחרי שלב ראשון. זו לא בעיה. אבל שלושת האנשים האלה היו צריכים לחכות עוד מחזור של בדיקה כדי לקבל את התשובה. אוקיי? זאת אומרת, יש כאן שתי בעיות בסיסיות שהן קשות. ואז בעבודה שעשיתי יחד עם שותפים, כבר לפני 10 שנים, הצענו משהו אחר, הצענו תהליך אחר לגמרי. במקור חשבנו על זה בהקשר של בדיקות גנטיות, שם המצב הוא דומה, זאת אומרת, אם מחפשים אנשים שיש להם איזושהי מוטציה גנטית שיכולה לגרום למשהו, אוקיי? אז המוטציה הזו היא מאוד נדירה באוכלוסייה, ולכן למצוא את אותם אנשים בצורה יעילה אפשר לעשות מה שאנחנו מציעים כאן, ואני אסביר לכם מה אנחנו מציעים. אז עכשיו, חזרנו לדוגמה הזו של 9 האנשים, אחר אנחנו מתייחסים אליה כאל קבוצה אחת, אוקיי? אנחנו בוחרים איזשהו מדגם מתוך הקבוצה הזאת, מדגם נניח אקראי, שמים את כל הדוגמאות שלהם, נניח את כל המטושים לצורך, אוקיי? במבחנה אחת, ומודדים אותה כאילו מדובר בבן אדם אחד, אוקיי? עכשיו אנחנו חוזרים על זה, אוקיי? ואתם רואים שבמאגד השני, נבחרה קבוצה אקראית אחרת של אנשים, שיכולה להיות חפיפה בינה לבין הקבוצה הראשונה, אוקיי? גם במקרה הזה אנחנו אוספים את הדוגמאות, ומודדים אותם כאילו מדובר בבן אדם אחד, כך חוזרים על זה גם בפעם השלישית. אוקיי, עכשיו יש לנו בעצם 3 מספרים, באמצעות 3 המספרים האלה, אנחנו יכולים להשתמש במתמטיקה שנקרא compressed sensing, או חישה מכווצת, אוקיי, זו מתמטיקה שנמצאה בתחילת שנות ה-2000, בשביל לחזור ולגלות מי הם הנשאים. אוקיי, אז שימו לב שכאן ביצענו 3 מדידות, ובמחזור מדידה 1, הצלחנו לגלות את כל הנשאים. אוקיי? בסדר, זו הייתה, אז בואו ננסה רגע להסביר את הרעיון מאחורי הגישה הזו בדרך קצת אחרת. אז בואו נניח עכשיו שאלה הם המאגדים, פה שאותם אנחנו בונים, בסדר? כאן בתבנית שמופיעה כאן, בסדר? אני אתעלם לרגע מהריבועים הצהובים,
אוקיי, אז נניח שרק, שאני שם את הדוגמאות של בן אדם חולה אחד במאגדים שלו, אז אני מקבל את התבנית הזאת, בסדר? עכשיו, אני מוסיף לשם גם את האדם השני. אז אתם רואים כאן שלאדם השני יש תבנית מאגדים אחרת, אוקיי, כך בניתי את זה, נכון? אבל יש מקומות שבהם הוא, שבהם יש חפיפה. עכשיו בוא נניח לרגע שהצבע פה משקף את כמות הווירוס שיש לכל בן אדם. זאת אומרת, לבן אדם הראשון יש כמות וירוס ירוקה, ולבן אדם השני יש כמות וירוס סגולה. אבל אז במקומות שבהם יש חפיפה ביניהם, באותם מאגדים ששני אנשים נכנסו אליהם, אוקיי? אז כמות הווירוס היא ירוק פלוס סגול, לצורך העניין. אוקיי? ואותו הדבר קורה גם כשאנחנו מוסיפים את הבן אדם השלישי ואת הבן אדם הרביעי. עכשיו, כמובן שאת כל זה אני לא יודע. עכשיו שאני מבצע ניסוי, אני מקבל את תבנית המאגדים הזאת. ועכשיו אני שואל את עצמי, מהו סט האנשים, אוקיי, הכי סביר שיכול היה לייצר את התבנית שאני רואה, אוקיי? ובכלל זה, את כמויות הווירוס שמשתקפות בצבעים האלה שמופיעות כאן. וזו בעצם המתמטיקה שאני משתמש בה בשביל, בשביל לזהות את אותם, האנשים. אני מקווה שזה ברור. אוקיי. ואני בונה את המאגדים ככה, שאני אוכל באמצעות התבנית הזאת, לדעת בצורה, בסבירות מאוד מאוד גבוהה, מה עושה את האנשים שיכול היה לייצר את את התבנית שאותה אני רואה. בסדר. יופי. אז עד כאן זה רעיון חישובי, כמו שאמרתי, זה רעיון חישובי שפורסם עוד בשנת 2010, יחד עם שני שותפים, אור צוק, שהוא נמצא באוניברסיטה העברית, ואמנון אמיר, שנמצא, שהוא חוקר בבית החולים שיבא. ובעקבות בעקבות העבודה הזאת, הלכנו ועשינו ניסוי אמיתי. הניסוי לא היה בבני אדם, הניסוי היה בצמחים, אוקיי? השתמשנו בצמח שנקרא דורה, לקחנו, תחשבו על זה, על 1,000 זרעים של, של, של הצמח הזה, של הדגן הזה, דורה, שלכל אחד מהם הייתה מוטציה במקום אחר, ובנינו בערך 50 מאגדים, באמצעות ה-50 מאגדים האלה יכולנו ללכת אחורה ולזהות את אותם צמחים שיש להם מוטציות בגנים שאנחנו מחפשים. אז גם העבודה הזו פורסמה בשנת 2016, זו עבודה משותפת עם חוקר ממכון וולקני הסיני, האמריקאי, בחור סיני, אייל פרידמן שנמצא במכון וולקני, ויניב ארליך שהיה אז ב-MIT והיום הוא בחברת מהרית. אז זו, כאילו, זו הייתה, איך נקרא לזה, זה היה מצב העניינים ב-2016. ואז במשך די הרבה שנים, עזבתי את הפרויקט הזה. זאת אומרת, הלכתי והתעסקתי בתחומים אחרים לגמרי, וכשהתחילה הקורונה, אז באמצע מרץ, בערך, בהפרש של שעה, גם אמא שלי וגם אבא של גיסתי אמרו את אותו הדבר. אמרו, אנחנו זוכרים ששמענו הרצאה שלך לפני 4 שנים, ואנחנו חושבים שאפשר להשתמש בשיטה שהצגת אז כדי להגדיל את נפח הבדיקות של קורונה. והם צדקו. ובעקבות זה אני נכנסתי לתרללת שאני מציג לכם בשקף הבא. אז בעוד באותו ערב הרמתי טלפון לתומר הרץ, שהוא חבר ותיק שלי, כי ידעתי שיש לו את המכשור המתאים כדי לבצע ניסוי כזה. למחרת, תומר גייס את אנג'ל פורגדור, שהיה אז ראש הטאסק פורס של הקורונה באוניברסיטת בן גוריון. אחרי יומיים, ב-16 בחודש, 16 במרץ, ביצענו ניסוי קיול ראשון במעבדה. אחרי שבוע, ב-22 במרץ, כבר עשינו ניסוי ראשון על דוגמאות אנוש. הניסוי היה מאוד פשוט, זאת אומרת, לקחנו 384 דוגמאות, שתלנו בהן בצורה עיוורת, נניח, שלוש דוגמאות חיוביות, בנינו מאגדים, במקרה הזה היו 48 מאגדים, וניסינו לשחזר, למצוא את האנשים האלה והצלחנו. כך חזר, את זה חזרנו וביצענו במשך על 2 ו-3 ו-4 ו-5 דוגמאות.
בסוף אותו חודש, בסוף מרץ, שלחנו מאמר, כתבנו מאמר מדעי שנשלח לשיפוט. באפריל ביצענו ניסוי קליני לסריקת אנשים בסגל הרפואי בבית החולים סורוקה. בסוף מאי התחלנו לבצע פיילוט של משרד הבריאות כדי לקבל אישור קליני לשיטה הזאת. בפיילוט בעצם היו כמה שלבים. בשלב הראשון קיבלנו דוגמאות שהם היו בליינד, והיינו צריכים להגיד מי הם לבצע את המאגדים ולהגיד מי הם החולים. ואחר כך, בשלב השני, ביצענו ניסוי במקביל למעבדה הווירולוגית בסורוקה, הם קיבלו כל דוגמה שהגיעה, התפצלה לשניים, אלינו ולבדיקה, זאת אומרת, לבדיקה הרגילה ואלינו, והתוצאות האלה הושבו. כאשר הפיילוט הזה הסתיים בתחילת אוגוסט, לקח הרבה זמן לבצע את הפיילוט, רק בעצם זה שאחוז הנוסעות, אם אתם זוכרים, בקיץ היה מאוד נמוך, אז היה קשה לגייס את הדוגמאות החיוביות. במהלך הדרך, זאת אומרת, בסוף חודש יולי, הבנו שכדי לקדם את הנושא הזה בצורה משמעותית, אנחנו צריכים להקים חברה, ועל שני המוסדות, אוניברסיטה פתוחה ואוניברסיטה בן גוריון, הקימו חברה בשם Pool Diagnostics, כדי לבצע את הבדיקות האלה. באמת, ב-17 באוגוסט, קיבלנו אישור של משרד הבריאות, ולהפעיל את השיטה הזו במעבדות קליניות בישראל. עכשיו, המאמר המדעי שלנו התפרסם כמה ימים אחר כך, ובתחילת נובמבר אנחנו התחלנו לעבוד בשתי מעבדות דיאגנוסטיות גדולות בארץ, כאשר אנחנו עומדים להיות מבצעים בתקופה הקרובה. זאת אומרת, בתקופה הקרובה מדינת ישראל עומדת לבצע ניסויים כאלה, או להשתמש בשיטה כזאת כדי לבצע בדיקות קורונה שגרתיות. בואו ננסה להסביר לכם מה אנחנו עושים, אוקיי? ניתן דוגמאות. אוקיי, אז התהליך הסטנדרטי, תיארתי לכם אותו קודם, אנשים נדגמים, למשל, נניח 384 אנשים, זה לא מספר קסם, זה כי איזשהו, זה המספר שמתאים לתבניות שהמקובלות במעבדה. אוקיי, אז לוקחים 384 דוגמאות, ואז מבצעים 384 הפקות של RNA, ואז 384 פעולות של PCR, והם מדווחים את כל התוצאות לתיקים הרפואיים. Okay. אנחנו מציעים להוסיף עוד שני שלבים, נכון? הדוגמאות מגיעות, ואז רובוט פיפטציה, אוקיי? לוקח את הדוגמאות האלה, תכף אני אראה לכם, ובונה מתוכן מאגדים. אז למשל, בדוגמה הזאת, הוא בונה 48 מאגדים, ואז 48 המאגדים האלה עוברים את שאר התהליכים הרגילים. זאת אומרת, אנחנו משתלבים בתהליך הסטנדרטי במעבדה, אוקיי? זאת אומרת, הם עוברים 48 הפקות של RNA ו-48 פעולות PCR, ואז מגיע עוד שלב שבו אנחנו לוקחים את 48 המספרים האלה, שמתקבלים מה-PCR, ומפענחים וחוזרים ואומרים מי הם האנשים שחולים ומה העומס הנגיפי על כל אחד מהם, ותוצאות האלה מדווחים לתיקים הרפואיים. אוקיי, זה התהליך. עכשיו בואו נראה לכם דוגמה לניסוי שנערך אחר הצהריים בסורוקה. זאת אומרת, זה ניסוי שעשינו היום. אוקיי? זה ניסוי שנעשה במסגרת התיקוף של משרד הבריאות ומשרד הביטחון. זאת אומרת, מדינת ישראל קנתה 12 רובוטים, תכף תראו אותם, תראו אחד מהם, שהמטרה שלהם להיות מוצבים בקופות החולים, אוקיי? ולבצע בדיקות מהסוג הזה. כלומר, בדיקות במאגדים, באופן שהצגתי לכם, אוקיי? כך שניתן יהיה להגדיל מאוד את היקף הבדיקות. אוקיי, אז מה אנחנו רואים כאן? בניסוי שנעשה היום. אנחנו רואים אתם רואים כאן בצד שמאל, 96 מבחנות של דוגמאות רגילות, אוקיי? בתוך הדוגמאות האלה עדיין נמצאים המטושים שאותם ראינו, אוקיי? ומצד שמאל, אם יש, קשה לראות, אבל אני מספר לכם, 25 מבחנות של פולים. זאת אומרת, זה ניסוי שבו פקטור היעילות, נקרא לזה, הוא 4. זאת אומרת, מקבוצה של 96 מבחנות, אנחנו עוברים לקבוצה של 25 מאגדים. בסדר? עכשיו בואו נראה את זה. בואו נראה את הניסוי הזה בפעולה. אז
זה צילמתי היום, אני מתנצל על האיכות. אוקיי, אז מה שאתם רואים כאן, אתם רואים כאן משמאל את, את הצלחת של הפיפטות של, של הרובוט. הרובוט יש, אתם רואים כאן 8 זרועות, אז מה שאתם תראו זה שהרובוט, נרוץ, הרובוט הולך ל, במקרה הזה לשמינייה הזאת של הדוגמאות, נכנס לתוך המבחנה, שואב מתוכן חומר, אוקיי? ואז הולך למאגדים ומתחיל לפזר אותם. לפזר אותם לפי התבנית שאנחנו קבענו. אנחנו קובעים את התבנית שבה, שבה מתבצעות הפיפטציות האלה. אז אתם רואים שלפעמים הרובוט מוריד רק פיפטה אחת, ולפעמים הוא מוריד 2, ולפעמים הוא מוריד את כל 8. אוקיי? יש כאן בעיה חישובית מאוד מעניינת, ששואלת איך אנחנו יכולים עכשיו להוריד כמה שיותר פיפטות בו זמנית. כי את, כמו שאתם מבינים, המטרה שלי לקצר את זמן הפיפטציה כמה, כמה שניתן, כדי לא להפריע, לא להפריע למעבדה. אוקיי? לכן אני רוצה שכמה שיותר פעולות יתבצעו במקביל, בהתאם לאילוצים המכניים של, של הרובוט הזה. אוקיי? אז אתם רואים כאן, זו פעולת הפיפטציה שמסתיימת. עכשיו הסתיימה, תכף הסרט הזה ייעצר. זאת אומרת, מה שהרובוט עשה כרגע, הוא להשתמש עכשיו, לקח חומר משמונה הדוגמאות שעליהם ראינו, ופיזר את כל 8 במקום שצריך, הוא חוזר למקום, זורק את, את הטיפים האלה שלו, ומתחיל ועובר לשמינייה הבאה. זה מה שהרובוט עושה. כל התהליך הזה של האיגום פה, מקרה זה, אורך פחות מ-20 דקות. אוקיי, אז קצת, ניתן קצת רקע למה שקורה כאילו מאחורי הקלעים. אז כמו שאתם רואים, כאן, זה אותו רובוט, זה רובוט שהאורך שלו הוא בערך 2 מטר. זה רובוט, כמו שאמרתי, שנרכש על ידי משרד הביטחון ומשרד הבריאות. וכאן אתם רואים אותו מגיע למעבדה הווירולוגית בסורוקה. עכשיו, הוא היה ארוך, כדי להיכנס לתוך החדר צריך היה לשבור את הקיר הזה, כאילו, באופן מילולי. אתם רואים את הקיר השבור כאן, אוקיי? וכאן עומדת פרופסור יונת שמר אבני, שהיא ראש המעבדה הווירולוגית, יחד עם אנג'ל, שמחים על הקיר השבור. זאת אומרת, זה לא טריוויאלי לשבור קיר בבית חולים. וכאן אתם רואים את התמונות שלנו, עובדים במעבדה, וכאן רואים את אבישי ואת, ואת שוש, ומוגנים ועובדים. זאת אומרת, אני חושב שזה בהחלט ראוי לציון שמדינת ישראל מגלה תעוזה, משתמשת בשיטות מתקדמות כדי להגדיל באופן משמעותי את, את היקף הבדיקות. במובן הזה מדינת ישראל היא מובילה בעולם, זאת אומרת אין מדינה אחרת בעולם שבה מתבצעות בדיקות בסגנון הזה. וזה בהחלט נקודה למחשבה. אני רק רוצה לסיום להודות לכל האנשים שמעורבים בפרויקט הזה, לאנג'ל ולתומר וליונת כמובן, אבישי אדרי ויוליה מרגולין, הם שני דוקטורים שעובדים איתנו במעבדה, לורד, שלומיה ושוש, הם סטודנטים של תומר, שעוזרים לנו בצורה יוצאת דופן. לאלי פורט, פרופסור אלי פורט מאוניברסיטת בר אילן, ולבר שלם, שהיא סטודנטית משותפת, דוקטורט שלו ושלי. ובזאת אני אסיים, אני אשמח לענות על שאלות. שהכל ברור. אוקיי, אז תודה רבה וערב טוב לכולם.